מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. רגע, זה אלי טובי ירד? אשרינו העם הזה אלי אבא ירד? ומשפחה אחד ועוד אחד, זה סוד ההצלחה ליוטיוב. עם ישראל לא יוותר, תמיד על המפה אנחנו נשאר. איזה ידוע חיים במתנה, הכל צפוי והרשות נתונה. שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, לנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת האביב. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת העמים. שמחת גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחתך לילה לילה שמאמין לו בנשמה ובט"ו בנשמה. תן ברכה, תן ברכה. ברכה. למנצח בנגינות מזמור שיר, אלוהים יחננו וברכנו האר פניו איתנו סלע לדעת בארץ דרכך, בכל גויים בישועתך. ידוך עמים אלוהים, ידוך עמים כולם, יספחו ורננו לאומים כי תשפוט עמים משור. ולאומים בארץ ונכנס אליהם, ידוך עמים אלוהים, ידוך עמים כולם. ארץ נתנה יבולה, יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי הארץ. ברכה את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי יסוד דבר, כל נשמע את אלוהים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל אדם תהילת, אדוני ידבר פי יברך כל בשר, שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך. אדוני ואתה ואדונם, הללויה. וידבר אליי זה השולחן אשר לפני אדוני. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך וברוך שמו. האל עזר אותנו, אמן. כולו בטובו, אמן. בחסד, ברווח וברחמים רבים. אמן. נותן לחם אמן. לכל בשר, כי לעולם חסדו. אמן. ובטובו הגדול תמיד לא יחסר לנו, ואל יחסר לנו מזון תמיד לעולם ועד. אמן. כי הוא אל זן ומפרנס לכל, ושולחנו ערוך לכל, והתקין מחיה ומזון לכל בריאותיו, אשר ברא ברחמיו ברוב חסדיו כאמור. פותח את ידיך ומשביע לכל חי, רצון ברוך אתה אדוני הזן את הכל. את הכל. נודה לך אדוני אלוהינו על שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ברית ותורה חיים ומזון, על שהוצאתנו מארץ מצרים ופליטנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלמדתנו, ועל חוקי רצונך שדעתנו, ועל חיים ומזון שאתה זן ומפרנס אותנו. אמן. אמן. עוד בירה? ועל הכל אדוני אלוהינו ואנחנו בוא'נה בירה. אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים את שמך כאמור ואכלת ושבעת וברכת אדוני אלוהיך על ארץ הטובה אשר נתן לך. ברוך אתה אדוני על הארץ ועל המזון. אמן. רחם אדוני אלוהינו עלינו ועל ישראל עמך ועל ירושלים עמך ועל הר ציון משכן כבודך אמן. ועל היכלך ועל מעונך ועל דבריך ועל הבית הגדול והקדוש שלך. הפוך עם הסכין, הפוך. אמן. אבינו, רוענו, זוננו, פרנסנו, כלכלנו, ארוויחנו, ארבח לנו מרע מכל צרותינו. אמן. ונע אל תצריכנו אדוני. אמן. לא לידי. ואל תצריכנו אדוני אלוהינו לידי מתנות בשר ודם, ולא אמן. לידי הלוואתם. אמן. אלא לידיך. אמן. המלאה. אמן. והרחבה. אמן. העשירה והפתוחה. אמן. יהי רצון שלא אמן. נרגיש בעולם הזה, ולא נחלם לעולם לעולם הבא. הבא. ומלכות בית דוד משכת תחזרה למקומה במהרה בימינו. אמן. רצה וחצנו אדוני אלוהינו מצוותיך מצוות יום השביעי השבת הגדול והקדוש הזה. כי יום גדול וקדוש מלפניך, נשבות בו וננוח בו אמן. ונתענג בו אמן. כמצוות חוקי רצונך. אמן. יוסי מלא אותי עם זה.